דניאל ובועז החתונה. הנכם מוזמנים לחגוג עמנו את האיחוד המרגש בין הגברת... רגע, עצור, תרגש אותי. ממי, מה הבעיה? הוא יודע מה הוא עושה. מה זאת אומרת הוא יודע? ואני לא? בטח שאת כן, ממי, בטח. ממי, אתה בטוח שהוא סגור על כל הפרטים? ברור, ממי. אמרנו 30 לאפריל 2013, נכון? יום שלישי, לא? לא סגרנו תאריך עברי, כ' באייר תשע"ג? ושלא ישכח באולמנו מה? ומה עם ההורים? מה איתם, ממי? השמות שלהם, למטה בהזמנה, הורי החתן, הורי הכלה. נו, דברי עם הקריין. מה דברי איתו? עכשיו יבקש עוד כסף. שבשביל להגיד שושי ודוד צמח ושרה ודוד רביבו יבקשו להוסיף כסף? ומה איתנו? מה איתנו, ממי? מה, אנחנו לא נגיד כלום לאורחים? תגידי מה שאת רוצה, ממי, רק בלי פדיחות. סליחה? אני? פדיחות? ברור שלא, ממי. אוקיי, שנגיד משהו לאורחים? ברור שאנחנו מתחתנים. וואלה, ממי. רבותיי, אני עוד פה. בקיצור, גבירותיי ורבותיי, נאמר כבר הכל. גבר, אתה משלם או ממי? צ'ק? מזומן? תשאל אותו אם הוא עושה הנחות לסטודנטים. אבל ממי, כבר סיימתי ללמוד. מאיפה הוא יודע?